זה נמשך. בואי תגידי לנו משהו על נושא של השחיקה של הגוף ברמה הפיזיולוגית. הפיזיולוגית? משהו, לא יודע, במה נובעת שחיקה. בואי נדבר על הנושא של שחיקת גוף האדם כשהוא זקן. ומה זה נובע, למה זה קורה, דרכי מניעה, דרכי טיפול וכו'. יש את עייפות החומר, קודם כל, ברמה הטבעית. אוקיי. אז רגע, אז אמרנו שחיקה. אוקיי, עייפות החומר. מה זה אומר עייפות החומר? יש שחיקה, כמו שאמרנו, של השרירים, יש עקב פעילות. אז יש עלייה, יש התחזקות מינקות לבגרות, יש התחזקות, ואז מתחילה בעצם השחיקה. שהיא נובעת מ... עודף... אבל עייפות החומר לא קורית בהתחלה. לא, לא בהתחלה, אבל אתה מדבר... ברור, ברור, אז למה? מה זה נובע? לא, אבל מה ההבדל כאילו? מה ההבדל השחיקה? בתהליך הביולוגי אומרים שבתחילת החיים יש פנייה, ולאט לאט זה... עד שזה נהיה יציב וחזק, תקופה מסוימת, ואז מתחילה... משהו אבולוציוני. כמו רכב. תעצרו, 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 תעצרו. איפה זה קורה אצל האדם? גם אצל האדם. כשיש לו רצון והוא משיג אותו, זה בנייה. נגיד בן אדם מתחיל לפתח קריירה, הוא בונה את עצמו. אבל אז אחר כך מתחיל לשחיקה, זה מפסיק לספק אותו. כן, אותו דבר. הוא נהיה עוזר מאמן, הוא רוצה להיות מאמן. כל רצון ורצון בהתחלה שאתה מתחיל למלא אותו, יש תהליך של התפתחות. אתה אומר, יותר טוב לי, יותר טוב לי, יותר טוב לי, יותר טוב לי. עד שאתה מגיע, אתה מגלה שקיבלת את מה שרצית, אבל אז מתחיל לשחיקה, רגע, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי. עד שאתה עובר מקצוע. אתה רואה שינוי שזה גם אחרי לך. בעיקרון, אם תהיה מספיק זמן באותו דבר, זה מייס לך. אז מה הדברים אומרים? לא, זה אותו דבר. אני מדבר על תהליך. תהליך של גוף. שהגוף מתפתח ונשחק. בהתחלה שאתה מתפתח, שאתה צעיר, אתה לא יודע שיום אחד הגוף ישחק. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני רק מתקדם. אתה לא קולט שיום אחד, זה עוד יבוא לך בהפוכה, בכלל תהליך הפוך. עכשיו, מה עושה בן אדם כדי לשמור על בריאות הגוף שזה מראש? הוא בונה את עצמו יותר נכון, כדי... גם אז זה לא עוזר לה, אבל לפחות עושה יותר נכון. גם אז זה לא עוזר, לפחות רוצה, מנסה. רגע, מה דיברתם? בן אדם שהוא צעיר, הגוף שלו מתפתח, כל יום הוא נהיה יותר חזק מאתמול. הוא חושב שזה ימשיך לנצח. ואז הוא מגלה שאחר כך בסוף הוא מגלה שזה בא לו בהפוכה, הוא נהיה יותר חלש. ומה הוא יכול לעשות? הוא יכול לאכול יותר טוב, לעשות דברים יותר בריאים, כדי שכשהוא מזדקן. עכשיו, מה זה אומר? מה זה נובע? ומה זה נובע? מזה שהחומר חלש, דוגמה. עכשיו בואו נדבר על זה באנלוגיה של השחיקה הנפשית. השחיקה הנפשית של המזקן ביחס לצעיר, כי הרבה אנשים צעירים יש להם יותר מוטיבציה לכאורה. אבל אם זה לא, זה הפוך גם יכול להיות. הכל יכול להיות, אנחנו מדברים על היבט מסוים, תתרכז. כשבן אדם צעיר יש לו יותר כיף לחיות, כשהוא זקן הרבה כבר נמאס לו, עזוב, אבל ניקוח, מה זה נותן לי, מציתי וכו' וכו'. עכשיו... בואו ננסה לחשוב איך זה השחיקה הנפשית הזאת שנמצאת אצל הזקן ביחס לצעיר, איפה זה מתבטא אצל כל אדם ואדם בכל תהליך ותהליך. איפה בכל תהליך ותהליך בחיים יש לנו את ההקבלה לנושא של השחיקה של ההתפתחות והשחיקה. איפה יש, אמרנו, לדוגמה? יש פחות מניעת תאים. בשחיקה יש תאים, הרי תאים כל החיים נבנים ונהרסים, התחדשות. התחדשות, וכשמתבגרים, אז הם נהרסים ופחות נבנים. וככה אני רואה את הרצונות, שבהתחלה יש הרבה רצונות, ולספק את הרצונות, ופה זה דווקא לחיובי, שהתאים נהרסים. שיש פחות, כאילו התבונה יותר מתגברת, לא, אבל בוא נסתכל על זה בהיבט השלילי עכשיו, השחיקה השלילי. איפה אצל האדם עצמו? בסדר, יש את כל ההיבטים. אתה יכול להגיד גם יותר טוב שהוא מתקרב למות, הוא חוזר להתחלה, אבל ההיבטים. בואו ננסה לחשוב איפה ההיבט של העלייה והירידה, איפה התהליך של התבגרות והזדקנות נמצא אצל כל אדם בכל תהליך. על גדלת הרצון, עד שהוא מגיע לפיק לרצון הכי גדול, מממש אותו, ואז הוא לא מעניין אותו, זה נופל. אולי למשל בלימודים, מישהו לומד למקצוע מסוים, אבל אחרי שהוא סיים ללמוד כבר לא ממשיך. זה תמיד ככה. לומד ממש פחות. נכון. הוא עושה השתלמויות קטנות, אבל הוא חושב שהוא כבר גאון. עכשיו בואו ניקח את האנלוגיה. מה צריך לעשות בן אדם כדי שכשהוא יהיה זקן שהוא יותר בריא? מצעירות לבנות את הגוף שלו יותר טוב. כמובן שגם זה לא עוזר לו. אבל מה האנלוגיה לתהליך של הרצונות? שאתה אמור שזה יהיה יותר פנימי. ככל שהרצון שלך יותר פנימי, ככה כאילו אם אתה משיג אותו, מחזיק יותר זמן. יותר נצחי. אם אתה הולך אחרי רצון זמני, אם יש לך סתם איזה רצון זמני,
מה שהשגת אותו הזאת זה כבר לא מעניין, אבל אם יש לך כאילו איזה רצון להבין משהו נניח, אז שהבנת אותו, אז הוא נשאר אותך יותר זמן, הוא נשחק פחות. ככל שהרצון שלך הוא יותר מזוכח, אז כשאתה משיג אותו הוא נשאר יותר זמן. אבל אף על פי כן, הבנו? כן, אבל... תסתכלי, בגלל שהוא צעיר, צעיר, אומרים לו, אם תאכל בריא, תשמור על הבריאות שלך כדי שתהיה מבוגר, תהיה יותר בריא. זאת אומרת, מה אומרים? אומרים לו, בעצם תגרום לגוף שלך להיות יותר חזק מבפנים, כאילו. שמערכת החיסון תהיה יותר טובה וכו' וכו'. עכשיו, אותו דבר בנושא הרוחני. אם בן אדם, נגיד, רודף אחרי שטויות, אז שהוא ישיג אותה מהר מאוד עם האסלו. אבל אם הוא רודף אחרי משהו רוחני, אז כשהוא יקבל את זה, עם האסלו מזכר הרבה יותר זמן. אבל עם האסלו. אבל עם האסלו. גם עם האסלו. תמיד עם האסלו. כן, אבל למה? אתן לך דוגמה. בוא ניתן דוגמה. אם בן אדם רודף להשיג איזה משהו גשמי, כסף, השיג, נגיד, נפסק. אבל אם נגיד הוא מדען, והוא אומר, אני רוצה להביא את חקר המוח. אז כמה שהוא משיג, זה מעניין אותו יותר, מעניין אותו יותר, עד שהוא יגיע למיצוי, אחרי הרבה יותר זמן. כי הוא כאילו בנת עצמו יותר, הוא כאילו חיפש משהו שמספק אותו יותר. משהו שהסיפוק יותר קרוב לשורש, אבל זה נקרא. אבל אני הולך כמובן לזה, נראה לי. לא אמרתי שאני כמובן לזה, אני אומר על העיקרון. דיבר על הרוחני. כן, כן, על הרוחני זה נקרא רוחני. לא, רוחני ידבר בנה שלנו. לדוגמה. באדם רוצה לדעת את האמת. אוקיי. אז עדיף שהוא לא ידע את האמת, שהרצון ימשיך? לא, עוד פעם. כל דבר שבאדם משיג אותו, אחר כך זה נמאס ממנו. אלא אם כן, הוא השיג את הדבר המושלם שלא נמאס ממנו. איך אתה יכול לדעת אם השגת את הדבר הנכון או לא? פשוט תבדוק אם נמאס לך ממנו. כשיש לך מראש מטרה, איך אתה יכול לדעת אם היא ראויה או לא? פשוט תבדוק, אם אני אשיג אותה, נמאס לי ממנה. אחרי 100 שנה, 1,000 שנה, האם אני יכול להיות עם מה שאני משיג לנצח? האם זה יכול לספק לי הנאה לנצח? אם כן, חפש אותו. אם אתה אומר, לא, אני לא יכול לנצח. מה, לנצח? שנה, שנתיים, לנצח שאני מזה יהנה ושום דבר אחר? אז לא מצאת את הדבר. עכשיו, הרעיון הוא שברמה הגשמית הבן אדם מוגבל, הוא לא יכול לעשות משהו כיום שיגרום לכך שהוא לא יזדקן. אבל ברמה הרוחנית אתה לא מוגבל. אבל אמרת שגם ברוחנית נשאר ממך, מתי שהוא לוקח יותר זמן. ברוחני, נכון, ברוחני. אז אני עונה לך, ברוחני ביחס למה? בשיטות הרוחניות לדוגמה, שבן אדם מגיע לומד חשיבה חיובית, אז אחרי הרבה יותר זמן נמאס לו. אני אתן לכם דוגמה, בן אדם מגיע בדיכאון אוכל פיצה, בסדר? מהר מאוד נמאס לו מזה שהוא אוכל פיצה. לא, מה זאת, בן אדם בדיכאון הולך ללמוד חשיבה חיובית, אז זה יימאס לו רק אחרי הרבה יותר זמן. הוא כאילו מצא פתרון יותר פנימי, אבל זה עדיין נמאס לו בסוף. אבל יש דבר שהוא אמיתי, שהוא כוח אינסופי, בלתי מוגבל. למה בן אדם לא יכול לו להזדקן? כי יש מגבלת החומר. אבל יש בתוך כל אחד ואחד אלוהים בלתי מוגבל. שאם תשתמש בו, אתה לא מוגבל, אתה יכול שם להגיע לחיי נצח, מה שאתה רוצה. איך משתמשים בזה? מה? איך משתמשים בו? מה זאת אומרת משתמשים בו? על ידי שמכירים אותו. עושים את ההיכרות, מי הוא מה הוא, אם הבנת אותו, השתמשת לו. צריך לגלות אותו בעצם. הוא כבר בתוכך, יש בתוכך כרגע משהו שיכול לספק לך אנרגיה נצחית. מה זאת אומרת, אנרגיה נצחית? שמבחינתך ברגע שיש לך את זה, זה טוב לך תמיד בכל מצב, בכל תנאי לנצח. אפילו את לא רוצה יותר, מה שיש, מושלם לך. אוקיי? אבל את לא יודעת איפה זה הדבר הזה, איפה? תחפשי מספיק עמוק פנימה, למה, מה, מדוע? תגלי, עכשיו הבנתי. עכשיו, כדי לא לטעות אותך, זה לא משהו מוגדר, זה הבלתי מוגדר. כשתצליחי להתחבר ללא יודעת שלך וליהנות ממנו, אז בלא יודע זה כמה שאתה רוצה, אתה יכול לא לדעת. ללא יודעת. לדוגמה, אם אתה מחפש, אתה אומר, מה אני יכול להיחס בו שלי טוב? אתה לא יכול, כי אם אתה נייחס, לא לך טוב. אבל אתה יכול להיחס בלא יודע. אנשים, לדוגמה, מפחדים לא לדעת. אבל אם אתה מסוגל להיות בלא יודע, אם אתה לא יודע איך יכול להיות לך בעת שרים, זה לנצח נצחים. לדוגמה, זה דוגמה רק. הכוונה היא תתחבר בתוכך למקום הלא מוגדר. אם הוא לא מוגדר, אז הוא לא מוגבל בזמן, או הוא לא מוגבל במקום, הוא לפני צורת הזמן במקום. הוא מעניין תמיד. אז תהנה ממנו לנצח, כי הוא לא מוגבל. עכשיו, אוקיי, בואו נדבר, אוקיי, אז אמרנו שיש את הנושא של עייפות החומר. הבן אדם משיג את הרצונות שלו, מתעייף, נמאס לו מהרצונות. אוקיי, בואי תוסיפי עוד משהו על הנושא של השחיקה, או משהו על ההזדקנות.
ברמה החיצונית, האור מתכווץ, מה זה אומר? בוא נסה להבין. פחות חיות, כימות האור. לא, למה? אבל למה? שימי לב למה, כי... למה האור מתכווץ? שום דבר זה לא סתם. וגם מתנאים של אקלים, כי מה יש פחות? למה אצל הצעיר? יש פחות תאים, יש פחות... הוא פחות ניסף, פחות זמן השמש. יש פחות חילוב חומרים. פחות התבשר בשמש. המתח, המתח של השריר הוא פחות נטוע. יש לי גם בגוף הצורות עצמם. השריר פחות נטוע, ויש לי פיגרות מתחילות. השריר פחות מתוח, אוקיי. בוא נדבר על הנושא הספציפי הזה. אם השריר מתוח, האור נראה... מתוח. ואם השריר לא מתוח, זה נראה לא מתוח. איפה זה נמצא אצל הבן אדם? בוא ננסה להבין מה זה אומר. שריר חזק. חכי, חכי רגע. שריר מתוח זה שכל חזק. איפה אצל הבן אדם יש בתוכו לפעמים שהאור... אוקיי, אוקיי. שהשריר מתוח. כן, ואז זה נראה חלק, יפה, זה, והשריר לא מתוח, אז נראה. שריר מתוח זה רצון. אז כן, השכל חזק, כשאתה לא אוחז בשכל, באמת, אז אתה רפוי. מה זה השריר? מה זה השריר? השריר זה השכל. ההבנה, השריר ההבנה. הרצון, נגיד, הרצון. מלא רצון לעמדת זה. כשאתה ממש רוצה, אתה רץ בטירוף. אז אתה חלק, כשאתה לא ממש רוצה, אז אתה... עכשיו תסתכלו על עוד משהו יפה. לפעמים יש משהו יפה בבן אדם זקן דווקא, שאין לו בן אדם צעיר, נכון? רוגע, שלווה, נינוחות, חוכמה. עכשיו תסתכלו משהו יפה. נולד לשום מקום כבר. תסתכלו משהו יפה. נהנה מהדברים קטנים. תסתכלו משהו יפה. בן אדם זקן, יש בו משהו לפעמים טוב, כי הוא כאילו מסמל לך שקט וכו' וכו'. כאילו, בסדר עכשיו. אני רוצה שתסבירו לי מה יפה. זאת אומרת בעצם שיש משהו יפה בשריר לא מתוח. סקסי. עכשיו, אם אנחנו אומרים בעצם ששריר לא מתוח זה יפה, מהיבט מסוים, אז תסבירו לי איפה הנמשל, מה אמרנו? אמרנו יש השריר מתוח, האור מתוח, יפה, השריר לא מתוח, האור לא מתוח, לא יפה. זה הראשון. השריר לא מתוח זה חוסר שכל, לזרוק את השכל, לזרוק את הרצונות. זה מה שיפה שלהיות, כן. אנחנו מדברים על הפלוסים עכשיו. להתחבר על... אני עכשיו רוצה שתסבירו לי... אם אתה... זה כאילו... רגע, תעצור, תעצור, תעצרו, תעצרו. אני לא מדבר על אין שריר. אני מדבר יש שריר ולא מתוח. הוא רוצה אבל לא מספיק. איפה? אז מצד אחד רוצה ולא מספיק, זה נראה מאוד גרוע. החיים שלך נראים כמה שאתה רוצה. אתה יודע כמה אתה רוצה? תבדוק איך החיים שלך נראים. ככה זה מה שאתה רוצה. עכשיו, השאלה היא, זה איפה יש יופי... בזה שהשריר שלך לא מתוח. איפה יש? מה יפה בזה שאתה רוצה ולא מספיק? אני לדוגמה רוצה ולא מספיק. מה יפה בזה? מה יפה בזה? אם הייתי מספיק רוצה, לא הייתי מדבר איתך. כאילו, אם הייתי מספיק רוצה להרגיש טוב, לא הייתי מדבר איתך. למה? כי הייתי מרגיש טוב עכשיו בלי לדבר איתך. בזכות זה שאני לא מספיק רוצה להרגיש טוב,